אנחנו בונים גשר מעל הנהר הזה באורך 2200 מטר. זאת אומרת 2.2 קילומטר רחב הגשר, שהוא מחבר את הדרום עם הצפון. עד היום הם היו מחוברים בנקודה אחת, כביש אחד, שבהרבה פעמים הכביש הזה היה נסגר. גשר מאוד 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 חשוב לכלכלה בניגריה ולניידות בניגריה. זה מחבר כמעט שני החצאים של המדינה. התושבים במקום והתושבים בכלל בניגריה מאוד כמהים ומאוד רוצים שהגשר הזה יהיה. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. For your goodness, we say thank you. ناره الإيمان القرآن وحسب الله ونعم الوكيل. הגשר בעצם מתחלק לארבעה קשרים. שני קשרים באורך של 1835 מטרים, ועוד שני קשרים באורך של 220 מטרים. יש פה טעונה רטובה, עונה שבה כל הלוגיסטיקה משתנה. אנחנו מעבירים ציוד על גבי הדוברות למים, פותחים ועובדים בבנייה של הגשר מהמים. העובדים מושתים במקרים מסוימים שעובדים בנהר. בזכות הגשר הזה, אנשים התחילו לבנות בתים, אנשים התחילו לעבוד במסחר, יש לנו ספקים חדשים, אנשים התחילו לעבוד איתנו בהרמוניה. זה דבר שלא היה קיים פה. זה פרויקט של פעם בחיים. זה אחד יחיד מסוגו. Everybody is happy for the project, especially I'm standing before you. It leads to my home.